אבל במצב מה? של כיתה, אנחנו בחוג קבועה של כיתה א', אני רק בשנה שעברה הייתי בקבועה, אז אני של הגדולים, הייתה כמו בכיתה א', אז בגלל זה. אז בוא נתחיל. שלום ילדים, מה שלומכם? היום אין שיעור קפוארה, כי כולנו בבית. אנחנו נעשה את השיעור קפוארה כאן, אתם תעשו איתי. אני אעשה את השיעור קפוארה כאן בסטודיו שלי, אתם תעשו את השיעור קפוארה בבית, ונעשה את זה ביחד. מוכנים? אז בואו נתחיל עם קפיצות. היום אין שיעור קפוארה. יפה מאוד, לקפוץ, כל הכבוד, לקפוץ. להסתובב במקום. לקפוץ, לקפוץ, לקפוץ. פרלל! הופ! זה לקפוץ. מה שעשינו זה עם כל פרלל. עכשיו נעשה עוד פעם פרלל. פרלל! הופ! כל הכבוד. להסתובב במקום, פרלל. לא לקבל שכר חורף ולקפוץ. זה? לא, זה עוד זה עוד זה. קוקוריה! קוקוריה. לקפוץ. ואני רואה אתכם, אתם מזיזים את הגוף. טוב מאוד. וקוריה! עכביש. רגל אחת באוויר. לתפוס את הרגל. רגל שנייה. קל, תוריד נעליים. ג'ירפה. ג'ירפה. רגע, עוד לא מצלמה. צד שני. חיממנו את הגוף. עכשיו כשאני אומר עצור, אתם עוצרים בפסל של ג'ינגה. עצור! לא לזוז, אני רוצה לבדוק אתכם. אני רוצה לבדוק אתכם. יפה מאוד. פסל של ג'ינגה. לנשום, עצור! יפה. להחליף רגליים בקפיצה. הופ! עוד אחד. הופ! חמש פעמים. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. טוב מאוד. וקוריה. ו... עכשיו נעשה קוקוריה, נגצ'יבה ועולה. קדימה, אתם איתי. ג'ינגה. וקוקוריה, נגצ'יבה, עולה. עצור, נשום. שחרר את הידיים, את הרגליים. ללכת בזהירות. אפשר לטייל בסלון, ללכת למטבח. עכשיו אנחנו מנסים לעשות את זה עם קפיצה. תסתכלו. לא, לפני הקפיצה, מתבלבלתי. מנסים על המצח. מצליחים? טוב מאוד. עכשיו לנסות לשים את הגרב על המצח ולהתכופף. קוקוריה. עוד הפעם אני אנסה. זה ממש קשה. טוב, עוד אחד. אוקיי, הצלחנו. הרגל הבא עם הרגליים. תופס את הגרב, מקפיץ את הגרב ותופס אותה. הופ! עוד אחד. טוב, עוד אחד. מצליחים?
כל הכבוד. תעשו ג'ינג. יפה, ביחד, זה יפה. אתה שם אני כאן? יופי.